נציב יום, פלג משה קורש, יזכה לזיווג הגון ומוצלח מהרה. כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. רבי יונתן בן עוזיאל אומר, אין תחמה חמרה דסנאך, דען סני לה על חובתה, דען תידע בה בלחודך, רביע תחוד תונה, ותמנוע לנפשך מלמקרוב לה, משבוק תשבוק בהי שעתה, יצנה דבליבך עלוי, ותפרוק ותטעון עמה. אומר רבי יונתן בן עוזיאל, אם אתה תראה את החמור של השונא שלך, שאתה שונא אותו על עבירה שהוא עשה, ואתה יודע לא בעצמך, והוא רובץ תחת המסע, החמור רובץ תחת המסע, ואתה מונע את עצמך מלקרב כדי לעזור לו, באותה שעה תעזוב את השנאה שבלב שלך עליו, ותפרוק ותטען עמו. הנה יונתן בן עוזיאל מבאר את התיבות עזוב תעזוב עמו, כלומר תעזוב באותה שעה את השנאה שיש לך בלב עליו, ותפרוק ותטעון עמו. כך מבאר גם בתרגום אונקלוס, וזאת תמיהה. למה חייבה תורה לעבוד על עצמו, לסלק מליבו את רגשי השנאה? למה לא מספיק בזה שהוא עוזר לו בלי לשנות את רגשי הלב? מותר לשנוא אדם שעבר עבירה, ויש מצווה לשנוא. תכף נראה. אז למה אומר רבי יונתן בן עוזיאל שבשעה שאתה מצווה על פי התורה לעזור לו, למה אתה צריך לעזוב את השנאה שבלב שלך באותה שעה? צריך לומר שכדי לקיים מצוות החסד בשלמות, כי לעזור לו זה חסד בשלמות, צריך לעשות את זה בלי שנאה, אז זה יהיה חסד שלם. לא די לעשות פעולה חיצונית בלבד, אלא גם מוטל על עושה החסד שירגיש באותה שעה בליבו, בשעה שעושה את החסד, אהבה ורצון עז להטיב לזה שעושה עמו חסד. לפיכך מזקיקה אותו התורה שבשעת עשיית החסד יסלק ויסיר לגמרי את רגש השנאה מליבו, ובמקומה ירגיש אהבה ורצון חזק להטיב עמו, ואז מעשה החסד יעשה בשלמות. איפה שמעתם דברים כאלה בעולם? ואפילו שהשנאה שעליה מדובר כאן היא שנאה לרשעים,
כגון שראה בו דבר ערווה ומותר לשונאו, ויש אומרים גם מצווה לשונאו, כמו שכתוב בפסחים קוף יוד ג' עמוד ב'. בכל זאת הזקיקה אותו התורה להוציא את כל ההרגשות האלה מליבו בעת עשיית החסד. אבל אחרי שנגמרה המצווה הזו יחזור ויסנה אותו. רק בשעת העשייה של החסד, כדי שהחסד יהיה שלם, אז הוא צריך לפרוק מעצמו, לעזוב את השנאה, כדי שיבצע מצוות חסד בשלמות. אבל היות ויש מצווה לשנוא את בעל העבירה, אז לכן הוא חוזר לשנוא אותו, לקיים את המצווה. ולכן תרגם יונתן בן עוזיאל, משבק תשבוק בה היא שעתה, רק באותה שעה תעזוב את השנאה. נמצא שקודם עשיית החסד הוא שונא אותו, בשעת עשיית החסד הוא אוהב אותו, אחרי עשיית החסד הוא חוזר ושונא אותו. מוכח מכאן שיש יכולת לאדם למשול ולכוון את הרגשות שלו, בידו לשנות אותן כרצונו הטוב. והרי ראינו כאן שבידו להחליפן, הוא משתנות משנאה לאהבה ומאהבה שוב לשנאה. וכל זה נוגד את הטענות המוטעות של בני אדם שאומרים שהם אנוסים והם לא יכולים לשנות את הרגשות שלהם הקודמות. אני לא יכול לשנות את הרגש כלפיו, לא יכול. הכל אתה יכול, התורה מצווה אותך לעזוב באותה שעה את השנאה ולעזור לשונא שלך ולאהוב אותו באותה שעה, ואחרי זה תחזור לשנוא אותו לקיים את המצווה. את הדרשה הזאת הביא הגאון רבי אלתר חנוך הנך, הנך לייבוביץ', ראש ישיבה של רבנו ישראל מאיר הכהן בעל החפץ חיים. אם כן, יש לנו כוחות עצומים, אנחנו יכולים לשלוט ברגשות שלנו בלי שום בעיה. ובאמת אנשים משתנים בכל רגע, אבל זה כמו אימפולסים אצלהם, בלי שליטה. עושים להם טובה, מחייכים מאושרים ומחבקים ומנשקים. עושים להם איזה פנים ככה זה, והוא גם כן מתרחק וזה וזה. עושים להם ככה, חוזר ככה, נהיה ככה, כמו פלסטלינה. אבל אדם צריך לשלוט ברגשות שלו לפי ציווי התורה. התורה אומרת רשע, עובר עבירה. אתה מוכיח אותו, הוא לא שומע לך. אתה מוכיח אותו, הוא לא שומע לך. מצווה לסנותו, אתה מקיים מצווה. מצווה. אחר כך היא אומרת לך, תשמע, אבל אם תראה אותו תקוע ויש לו פנצ'ר באוטו, אז מה אתה עושה? מתעלם ממנו? אומר, או, מגיע לו. לא! אומרת התורה, תעצור, תעצור, תקן איתו, איתו, עזוב תעזוב עמו, תקן איתו את הפנצ'ר, אבל באהבה, שכח מהשנאה, עכשיו אתה אוהב אותו, אתה גומר את המצווה, חוזר, שונא אותו, מקיים את המצווה מחדש של שנאת הרשעים. הנה לכם, כמה אתם יכולים להיות שליטים ברגשות שלכם, אבל על פי התורה, לא אינסטינקטים בהמיים, על פי התורה. רק בעם ישראל אפשר לדרוש דרישות כאלה, והם יכולים והם סוגלים, כי הם עם סגולה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצון הקדוש ברוך הוא זה קודם ישראל,
לפי כוח הרבולום תורו ומסוות, שנה מורדנו וסלמן סדגו אגדיל תורו וידיר.